שלום משה. שלום. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. איך אתה מרגיש ביום סיום הקורס? שמח מאוד. למדתי מקצוע חדש, קרוב לתחום שלי, במחשבים ובאינטרנט. תחום מאוד שהוא יחסית די חדש בארץ. ואני שמח שלמדתי אותו, ואני חושב שאני אוכל להשתמש בו בעתיד, בעתיד הקרוב אפילו. איך הגעת לקורס? את האמת, שמעתי מהרבה קרובי משפחה, מחברים, שזה תחום שהולך ומתפתח בארץ ושיש בזה גם כסף טוב בתחום הזה. וחיפשתי מכללה פה באזור הצפון, לא היה בשום מקום קורס רק לקידום אתרים, היה קורס של בנייה עם קידום. הקורס היחידי היה פה במכללת נס, וגם המחיר היה יחסית סביר, והחלטתי להגיע לקורס. אתה מרגיש עכשיו שבחיי היום בעבודה שגרתית הקורס תרם לך? את האמת כן, אני עכשיו שאני בעבודה שלי בתור בונה אתרים, אני הרבה פעמים מסתכל על דברים שלמדנו בקורס. מעבר לזה אני גם עכשיו בעקבות הקורס בונה לאחותי שיש לה עסק של בניית ציפורניים, של מכללה לבניית ציפורניים, אני בונה לה גם אתר חדש לעסק, והוא בנוי על סמך מה שלמדנו בקורס כדי שהאתר יתקדם כמה שיותר. האם אתה ממליץ על הקורס הבא, משה? בהחלט. קודם כל, הנושא מאוד מאוד מעניין. המרצה שלנו, עמית, היה מרצה חבל על הזמן, והוא השקיע את כל מרצו מה שאפשר כדי לעזור לנו מעבר לתחום של הלימודים, שגם מבחינה מעשית שאנחנו נתקדם וממש נתקדם במקצוע הזה ונתחיל ולא נפחד לעשות את הצעדים הראשונים שלנו בתחום, ואני ממליץ בכל לב לכל מי שירצה להגיע לקורס הזה. תודה רבה, משה.